טוב, אז לגבי הגיבושים, מה זה גיבוש מטכ"ל, גיבוש שאתם יודעים, אבל קיבלתי כמה שאלות לגבי, כמו שאתם רואים, מיון שלדג ומיון 669. אחרי גיבוש מטכ"ל וגיבוש שייטת, יש את הדראפט שדרכו אפשר להגיע ל-669. מי שעובר ל-669 מגיע למיון שנמשך יומיים. ובעצם מה שאתם נבדקים שם זה על היכולת שלכם במים, כלומר מבדקי מים, עוד מבדקי קורדינציה, עוד כמה התאמות בשביל לראות שאתם מתאימים. בשלדג אין שום דבר פיזי, יש רק עניין של בדיקות, רעיון פסיכולוג, בדיקה על ידי תחקיר ביטחוני, כל מיני דברים כאלה, שום דבר לא פיזי. אז זה שתבינו לגבי מיון שלדג, זה לא מיון פיזי, זה רק אחרי גיבוש מטכ"ל, אם עברתם לשלדג. בודקים אם אתם מתאימים, ככה בדיקות סופיות. זהו, מי שהולך ל-6-9, חשוב להתאמן במים, בבריכה, כדי להגיע מוכנים, שיהיה לכם הרבה הרבה בהצלחה.